ערב טוב לכולם. אני שמח לפגוש את נשות אדוורפן. ונעשה שיעור שמיועד לנשים, בעזרת השם. אני גם שמח שפה כולם מבינות עברית, זה טוב מאוד. השיעור יהיה יותר טוב גם. יש לי כאן רשימה של תלונות מהגברים של אדוורפן. על מה לא בסדר בקהילה באנדוורפן. הבעיה היא שגם בלי הרשימה אני כבר ידעתי שצריכים לדבר על הדברים האלה. זה לא שחידשו לי איזה משהו. אז נדבר על דברים. השאלה ככה. כל הנשים שבאו לפה היום, הם באו לכאן בשביל לקבל מוסר ולהשתנות, או שבאו, איך אומרים, לפגוש את החבר'ה? זו השאלה. באו אנשים שבאים לשיעור תורה, ששומעים דרשה, במיוחד אחד שמדבר קצת חזק. אז השאלה, למה הם באים? באים כדי באמת להשתנות, או שבאים לשמוע ולהמשיך לעשות מה שבא לנו? אז התשובה היא, אני מקווה שאחרי השעה הזאת שנדבר פה, הכל יהיה ככה ברור, ואנחנו גם נראה שיפורים גם, לא רק סתם חוזרים הכל לשגרה, כן? אז נגיד באמת את דברי הגמרא במסכת סוטה בעמוד ב', הגמרא אומרת, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. כשאדם בא לעולם, באמת, יש לו הזדמנויות להתעלות על עצמו, לעבוד על המידות, להיות יותר צדיק. ככל שהאדם נהיה יותר צדיק, ככה גם הזיווג שלו עולה בהתאם, כן? שהוא היה סתם איזה פרחח ברחוב, לא תורה, לא שבת, לא דרך ארץ, כל היום גונב, כל היום יושן, לא עושה כלום. אז איזה בחורה תרצה אותו? משהו ברמה שלו, כן? בחורה נורמלית רוצה אחד כזה. אז ממילא הוא והיא בא עורב אצל הזרזיר. מין מצא את מינו, אבל שיש אחד רציני, חכם, כל היום בספרים, אז רואים משמיים שמסדרים לו בחורה עדינה, צדיקה, מעריכה חוכמה, פחות מעניין אותה השטויות של העולם הזה. רואים איך הקדוש ברוך הוא שם על הקומקום בדיוק את המכסה המתאים. אז למה אני מתחיל את הדרשה בזה? כשהגמרא מתחילה, היא אומרת ככה, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. צנועה לצדיק ופרוצה לרשע. מיד מתעוררת שאלה, מה זאת אומרת צנועה לצדיק, פרוצה לרשע? צריכים היו לומר צדקת לצדיק, רשעית לרשע. מה זה פה? מכאן למדים שאצל אישה בעולם של הקדוש ברוך הוא, צדקת או רשעית נמדד בדבר אחד, אם היא אישה צנועה או לא. אם היא צנועה, כבר היא עברה את המבחן, 60% יש לה ביד כבר. אם היא לא צנועה, מה שהיא לא תעשה, היא לא עוברת את המבחן בחיים האלה, היא נכשלת. אפילו שהיא שמרה את כל המצוות, אבל הייתה מסתובבת ברחוב לא צנועה, היא לא עוברת את הניסיון שעבורה היא באה לעולם, היא נכשלת. אפילו אם היא האישה הכי טובה בעולם, בעלת חסד, מבשלת למסכנים, הבית שלה מלא אורחים, שומרת שבת, מה שאתם מברכת ברכות, קוראת תהילים, מה שרק תגידו, היא מסתובבת לא צנוע, היא לא עברה את הניסיון שלה בחיים, היא נכשלה. אני לא צריך לספר לכם שעל כישלונות גם משלמים בחיים. כשאדם הלך 5-6 שנים למדיקל סקול, למד כדי להיות רופא, בסוף נכשל. את מי מעניין שהיה 6 שנים במדיקל סקול והזיע ולמד והרק את עצמו? את מי זה מעניין? מציאות. בסופו של דבר, נהיה רופא? לא נהיה רופא. עכשיו הוא בחובות, בצרות, בעוגמת נפש, בדיכאון. אומרים לו, לך תתתי רחובות. אומר, מה אני תתתי רחובות? איך אני אי פעם אשלם את החוב? זאת אומרת, לא רק שהאדם הזה לא הצליח, אלא האדם הזה לא רק שלא הצליח, אלא גם עכשיו הוא בצרה יותר גדולה מאשר היה קודם. וזה בדיוק ככה החיים של האדם. עכשיו, כמובן שהניסיונות של הנשים זה לא אותו דבר. ככל שהאישה יותר יפה,
מה שנקרא בלשון הרחוב יותר אטרקטיבית, אז יש לה יותר ניסיון קשה להצניע את היופי שלה. שאישה שהיא מכירה בעצמה שהיא לא התברכה כל כך ביופי, לא כל העולם שווים, ככה הקדוש ברוך הוא ברא פרצופים שונים, גופות שונים, שכל שונה, כל אדם יש לו את המתנה שלו, כן? אז ככל שהיא מכירה, אז היא אומרת, אז במה יש לי להשוויץ? זה בלשון הגמרא נקרא דל גאה. אדם שאין לו שכל, אין לו כישרון, אין לו כלום, אין לו יופי, אין לו עושר, אין לו שום דבר, והוא מתגאה, אז הגמרא קוראת לו דל גאה. דל הכוונה אפס, אין לו כלום. לא מספיק שאתה אפס, אתה עוד מתגאה. מילא, היה בך משהו, אז בסדר, גם אסור להתגאות. אבל עכשיו אין בך כלום, אתה עוד מתגאה, זה נקרא דל גאה. אז גם אצל אישה יש כזה דבר, דלה גאה. עכשיו, זה לא רק יופי, זה שכל, זה וכו'. יש, בענייני צניעות, יש כמה מדרגות. זה לא רק הלבוש. הכיסוי ראש, הלבוש, זה חשוב מאוד, כמובן. אבל זה לא רק זה. זה גם צורת הדיבור, האיפור, צורת ההליכה. כמה תשומת לב היא מבקשת בכל חדר שהיא נכנסת, ליד אנשים, היא עושה הרבה רעש, צלצולים, חייבת להשמיע את דעתה בכל מקום, כן, מרבה שיחה עם הגברים. אפילו שלפעמים אין לה כוונות זדוניות. נגיד, החבר של בעלה בא, היא לא, אין לה כוונות אליו לעשות עבירה או משהו. סתם, היא נחמדה מטבעה. אבל איך אומרים, מדבר, מתוך שלא לשמה, בא לשמה, לצערנו הרב. התחילו לדבר על הוודה והשם ירחם, ובסוף נהיה איזה רגע של הרהור לא נכון, והשם ירחם, זה כבר נכשלים ביסורים מהתורה. זאת אומרת, רואים שבתורה, לעולם התורה לא שיבחה אישה בשום דבר חוץ מצניעות. רק בזה מודדים את האישה, תראו כמה זה חשוב. עכשיו אני תכף גם אסביר למה. לא ראינו שבתורה משבחים איזה אישה שהיא הייתה שומרת שבת. מה זה שבת? אותי בני וביניכם. חלל שבת הוא קורא את עצמו מעם ישראל, זה לא צחוק. אבל לא דיברו על זה. וגם לא ראינו בדברים אחרים. במה ראינו תמיד משבחים את האימהות? שרה יפהפייה, צנועה. רבקה, צנועה, היא באה בין הכבשים, מחביאה את גופה, ככה. רחל, צנועה. זה כל הדברים, הכל הולך בצניעות פה. זה בזה הכל נמדד, אסתר צנועה, מה הזכות של שאול המלך שיצא ממנו אסתר וגם מרדכי, שניהם צאצאיו, מרוב שהיה צנוע, אפילו שאול גבר, צנוע כמו שהיה בבא סאלי, מכסה את עצמו. זאת אומרת, רואים שבעיני הקדוש ברוך הוא הצניעות זה דבר מעל להכל, ולא רק זה, רואים גם בתורה שהעונשים הכי קשים שקיבלנו בהיסטוריה, זה על גברים שהלכו לנשים. שמו להם את בנות מואב ברחוב, הרי מה, בלעם, לא יכל, בסוף לא הצליח לקלל. מה אמר? שים להם בחורות. תעמיד להם בחורות ברחובות, הם כבר ילכו לעשות עבירות, אלפים מתו. כל פעם שהיה עניינים עם חוסר צניעות, היו מגפות, היו צרות, המחיר היה כבד. לא רק זה, מי שלומד קבלה ולומד מה הולך בגיהנום, יש בגיהנום שבעה מדורים. מדור, בור, שאול, תתייבן, הצלמוות. יש מדור הכי גרוע, הכי נמוך, זה נקרא תחתית הארץ. המקום ששם נענשים אלה שמתנהגים בחוסר צניעות ועושים עבירות מין, זה המדור השישי בגיהנום, שזה כמעט הכי חמור. השביעי זה נוראי, לא כדאי אפילו לדבר על זה, אבל השישי זה גם כן רע מאוד. ושם רואים שמחמירים מאוד מאוד על אנשים שנכשלים בעבירות מין. אין על זה מחילה ואין על זה התפשרויות. ותכף נסביר למה העניין של הצניעות של אנשים הוא כל כך קריטי. בכל אופן, בכל דרך שהיא, אין פה שום ספק בעיני הקדוש ברוך הוא, האישה נמדדת בעיקר בצורת הצניעות שלה, בדרך ארץ, בהליכות, בצורה שהיא מדברת, בהתנהגות שלה וכו'. טוב, עכשיו השאלה היא כזאת. הרי יש עוד דברים חשובים בתורה, נכון? אמרנו, יש שבת, יש עוד דברים, יש חסד, יש עוד דברים חשובים. גם זה חשוב לאישה, מה? אלא מה?
למה בזה כל הדגש רק על העניין הזה? שאדם חוטא, יש שתי מדרגות של חוטאים. יש חוטא ויש חוטא ומחטיא. חוטא ויש חוטא ומחטיא. אישה חיללה שבת, לא יודע, בעלה הצבן אותה, הדליקה סיגריה. עבירה חמורה מאוד. חלל שבת, וואה, נורא זה. זה פשע נוראי, הרבה לא יודעים את זה, אבל חילול שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח. לא יודעים את זה, העם לא יודעים את זה, כי הרבנים פוחדים לדבר על זה. אבל העונש של מחלל שבת בתורה יותר גרוע מהעונש שנותנים לרוצח. לא צריך להיות גאון כדי להבין שאם השם אמר שמחלל שבת מקבל עונש יותר גדול מרוצח, שבעיני השם זה עבירה יותר חמורה, זה לא צחוק. אבל אישה עשתה עבירה בינה לבין השם, אכלה לא כשר, חיללה שבת, אני יודע מה, שנאה איזה מישהו בלב, איזה יהודיה אחרת, כל מיני דברים כאלה שזה איסורים מהתורה, קנאה באיזה חברה שהיא קיבלה איזה מתנה מבעלה, כל מיני דברים כאלה, כל זה זה איסורים מהתורה, חמדה איזה משהו שלא שלה, כל אלה זה איסורים מהתורה, לא תחמוד, לא, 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 לא תתאווה, זה איסורים מהתורה, טוב. אבל מה? זה איסור בינה לבין השם. פירוש, מחר היא מתחרטת, מתביישת, עושה תשובה, נגמר. מבקשת מחילה, היא, אני לא יח, לעולם לא יחלל יותר שבת, תמחל לי, תסלח לי, מגיע יום כיפור, השם מנקה את זה מהתיק. יש רק בעיה. זה רק בעבירות בינה לבין השם. כלומר, עשתה עבירה, ועוד עבירה, ועוד עבירה, אבל זה עבירה ביני לבינך. חשבון בינינו. אבל יש עבירה שזה לא ביני לבין השם, זה כבר נהיה עבירה פאבליק, עבירה פומבית. מה הפירוש? זה נקרא חוטא ומחטיא. ברגע שבן אדם עושה מעשים שמשפיעים על יהודים אחרים לעשות עבירות, ממילא הבן אדם הזה מכניס את עצמו בקטגוריה שכל העבירות של כל האנשים שנעשות בגללו, הוא צריך לשלם על כל אחד ואחד לחוד. זאת אומרת, די-ג'יי בחתונה, די-ג'יי, הולך לחתונה מעורבת, שם מוזיקה של גויים, כל הדיסקו המטופש הזה, כולם קופצים שם כמו קופים, ככה, כל הלילה, עושים עבירות, מתחבקים, מתנשקים, מעבירים סמים. אני לא צריך לספר לכם מה הולך פה בעולם המתואב הזה. כל העבירות ומה שיקרה מחר, וכמה הפלות גם יהיה בעקבות המסיבה הזאת, וכל מה שיקרה, הכל הוא צריך שלם. הדי-ג'יי הזה. הלילה ראשון, הלך לזה, כבר יש לו כמה מיליוני עבירות. מחר הזמינו אותו לעוד מסיבה, עוד כמה מיליוני עבירות. אין מסכן יותר גדול ממנו. אני אמרתי את זה לשני אחים שהם היו הדי-ג'יי הכי מפורסמים בקליפורניה. הכי מפורסמים, אפשר ללכת איתם ברחוב, מסיבות, כך. במקום הם הפסיקו. ויתרו על כל הכסף, והיום הם בישיבה שניהם. הם הבינו מה זה חוטא ומחטיא, הם קיבלו הלם. הראיתי להם ראיות. אמרתי לו, עכשיו אתה מקבל כמה אלפי דולרים, כבוד. אבל אתה יודע איזה מחיר אתה צריך לשלם על כל מסיבה, פתאום הוא הבין. והיה להם הרבה ניסיונות, אחרי שהוא כבר התחייב למסיבות, ואנשים נתנו לו מקדמה לבר מצווה, לחתונה, לכל מיני דברים, והבן אדם חזר בתשובה, ואנשים התחילו לאיים עליו, נתבע אותך וזה, וכבר הוא, עד כדי כך שאמרתי לו, שהאנשים האלה התאלפנו אליי, ובסוף עזבו אותו כולם, אף אחד לא טבע אותו, והכל נגמר בשלום, ברוך השם. אבל רק להראות לכם, שברגע שהוא הבין מה זה להיות מחטיא הרבים, במקום הוא הפסיק. אבל בואו נראה אם אתם גם כן אנשי אמת, כמו שהבחור הזה. תראו, אישה יוצאת לרחוב. אם היא לבושה לא צנוע, מה זה נקרא לא צנוע? קודם כל, מכנסיים, זה ברור. חצאית מעל לגובה הברכיים, כלומר שיושבת, הברכיים לא מכוסות. דבר שלישי, כאן פתוח, יורד מתחת לגרון, החיתוך של החולצה הוא רחב מדי, יש כאלה שממש רואים חצי מהכתף. זה נקרא לא צנוע, או מהגב פתוח, או בגדים שקופים, בגדים דקים ושקופים. או בגדים שנדבקים לגוף, כגון חולצת טריקו,
או הלייקרה הזה שנמתח, שנצמד לגוף או, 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 או לרגליים, או בגדים שכתוב עליהם כל מיני, I love New York, כתוב כאן. כל בן אדם ברחוב מסתכל עליה, כן? או טון של איפור, או טון של בוסם. היא הולכת ברחוב, 17 בלוקים, אנשים ככה עומדים. אין בוסם כזה. כן? בקיצור, כל הדברים האלה, כל הדברים האלה נופלים בקטגוריה של חוסר צניעות. עקבים דקים, גבוהים, זה גם כן מאוד מאוד לא צנוע. חצאיות צרות וצמודות לגוף, גם כן זה עבירה חמורה. שרבולים מעל המרפק, שברגע שעושים ככה, המרפק לא מכוסה, זה עולה מעל המרפק. זה נקרא לא צנוע. כל הדברים האלו, ברגע שאחד מהם לא בסדר בלבוש של האישה, מרגע זה והלאה, כל שנייה היא בעבירה. איך שהיא התלבשה ככה, איך שהיא יצאה לרחוב, יצאה מהבניין. הבן אדם הראשון שמסתכל עליה, עבירה ראשונה. עבר עוד איזה מוחמד פה, טוניזאי, הסתכל עליה, אמר, עבירה שנייה. הסתכל איזה קריס אחד פה, עבירה שלישית. הסתכל יהודי, עבירה, אבל הרבה יותר גדולה גם, כי זה כבר מחתיה יהודי. וככה במשך כל היום היא במשרד והיא עובדת באיזה מקום פומבי ובאים 1,000 איש ביום וכולם מסתכלים ככה על הבגדים שלה ועל הכתפיים ולא יודע מה. כל יום עוגרת לעצמה בלי סוף עבירות. אבל זה לא רק ההסתכלות. כתוב לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. זה לא רק ההסתכלויות. כי הרי לא צריך להסביר לכם שהסתכלות מביאה למעשים. אז ממילא אותם אנשים שיסתכלו עליה, ממשיכים את העבירה גם אחרי שהיא הלכה, בכל מיני דרכים. אם יש לו חברה, אז הוא עושה מהחברה שלו עבירות. או שאם הוא נשוי, אז הוא רב עם אשתו, בגלל שהוא מסתכל על המזכירה, זה לא צנוע, כן? יש איזה אחד בארץ, חזר בתשובה, והוא עובד במשרד עם איזה חילונית אחת, והחילוניות בארץ לא כולם מתלבשות לצערנו הרב, לא כולם. החילונית הזאת לא מתלבשת, חושבת שבאה לים. אז המסכן הזה עכשיו יושב במשרד קטן, הוא פה והיא מולו ככה, אין איפה לברוח, מה, מה הוא יעשה, הוא יעבוד ככה? ויושבת מולו, אז הוא ביקש מן היפה, אומר לה, ציפי, אולי אכפת לך לבוא עם איזה ג'קט או משהו, מה? מה? מה זה כפייה דתית? אתה תגיד לי איך להתלבש? אומר, אני לא אגיד, אני מבקש ממך יפה. אדוני, אל תדחף את האף שלך לחיים של אחרים, איש באמונתו יחיה. חילונים לקחו את המשפט, צדיק באמונתו יחיה, הפכו את זה לאיש באמונתו יחיה. הבנתם? כתוב צדיק באמונתו יחיה, אבל הפכו את זה לאיש. טוב, אז היא כבר נותנת לו נאומים, חצוף, מה אתה אומר לי איך להתלבש? בעלי לא אומר לי איך להתלבש, אתה תגיד לי, לא צריך לספר לכם את התרבות דיבור בארץ היום. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, יש לי פרנסה טובה, אני מגדל את הילדים, שולח אותם לישיבות. מה לעשות, להתפטר? מה אני אעשה? תגיד לי מה לעשות. אני לא יכול לא להיכשל שם. יושבת ממולי ככה, לא צנוע. אומר לו הרב, אל תדאג. היום שאתה נוסע לעבודה, תעצור, תיקח את החליפה הכי גרועה שיש לך, שאתה כבר רוצה לזרוק אותה לפח. תעצור בתחנת דלק. בזמן שאתה שם דלק במכונית, תשפריץ על עצמך דלק על החליפה, טוב טוב ככה שכל החליפה תהיה מלאה בדלק ותיכנס עם זה למשרד. אומר לו מה? אומר לו אל תדאג, עכשיו שאתה תיכנס למשרד, אם יהיה תעשה ככה. מה זה? משה, מה קרה? מה? תגיד לה, זה הבוסם החדש שלי מהיום והלאה. היא תגיד, מה השתגעת? זה לא בוסם, זה בנזין. תגיד, איש באמונתו יחיה. תגיד לה, איש באמונתו יחיה. אל תדאג, מהר מאוד היא תבוא עם ג'קט. וקיצור, כך היה. הוא בא למשרד, אמר לה, כל יום התאריך היא עכשיו בנזין. מזל משמיים, היא שנאה את הריח. וקיצור, אמר לה, את רוצה הפסקת אש? את תבואי צנוע, אני אבוא בלי בנזין. וככה הוא לא הפסיד את מקום עבודתו. לא הפסיד את מקום עבודתו. לכן אמרתי, יש חוטא ויש חוטא ומחטיא. אישה, ככל שהסתכלו עליה בגלל הלבוש הפרובוקטיבי יותר ויותר ויותר,
ככה מספר העבירות שלה הולך וגודל כל יום. יוצא כזה דבר מאוד מאוד אבסורדי, שאישה שהיא באמת דתייה נגיד, בכל הדברים היא בסדר, רק בדבר הזה היא לא בסדר. יוצא שכל יום שהיא שומרת מצוות, היא בעצם הולכת רוורס. כי נגיד כמה מצוות כבר אישה עושה ביום? נגיד שכמה בבוקר התפללת ברכות השחר, תפילת שחרית, בסדר, גמרה תפילה. נגיד קרא גם תהילים, בסדר, עשתה ארוחת בוקר, כשר, ברכת המזון, בסדר, הנה עוד מצווה. מה הלאה? הילדים הלכו לבית ספר, שלחה אותם לתלמוד תורה, טוב מאוד. אז עכשיו היא כל היום נגיד קניות, עניינים, לא יודע מה. בסדר, הולכת קצת לנוח. אז כמה מצוות היא עושה ביום? כמה? בערב היא תאכין לבעלה ארוחת ערב, הילדים יחזרו, היא תטפל בהם, נגמר היום. אז כמה מצוות היא כבר עושה ביום? 4, 7, 20? כמה כבר ביום? בזמן שהיא הלכה באותו יום לא צנוע, יכול להיות שהיא כבר לקחה איזה 50 או 100 אלף עבירות באותו יום. עשתה 20 מצוות, 100 אלף עבירות. 20 מצוות, 100 אלף עבירות, והיא חושבת שהיא רחל אימנו. היא אומרת, אני מינימום רחל אימנו, מה? אם היה, אם לא היה רחל, אותי היו צריכים לקבור בבית לחם, על הדרך. אני יכולה להציל את עם ישראל עם העוגה שעשיתי לשבת חתן. כן? בקיצור, חיים בדמיונות. זה הבעיה שלנו. חושבים משהו והמציאות היא הפוכה. ממילא לא משתלם, לא משתלם, במיוחד אישה נשואה, זה עוד יותר חמור, שבעתיים. כי גבר שמסתכל על רווקה זה עבירה מהתורה. גבר שמסתכל על נשואה וחומד אותה זה הרבה יותר גרוע. עכשיו, אם הוא חומד אותה והיא צנועה 100%, אז הבעיה עליו, שום דבר לא עליה. מה היא תעשה? היא צנועה, מותר לה ללכת ברחוב. אבל אם גרם משהו מהלבוש הלא צנוע שלה, שבגלל זה הוא התמקד בה, ממילא כל העבירה היא שלה, הוא גם יש לו עבירה. אבל היא עכשיו נהפכת למחתיית הרבים. חוץ מזה, אין דבר שהורס את הפרנסה של הבעל יותר מחוסר צניעות של אשתו. כתוב בזוהר שבשמיים יש עץ, עץ חיים. ועל העץ הזה יש ענפים. כל דבר מהחיים שלנו בא מענף אחר. והאישה והפרנסה באים מאותו ענף. שיש ביניהם קשר. ככל שהאישה יותר צנועה, ההליכות שלה כבת ישראל, הקפידה, כיסוי ראש, בגדים רחבים, לא צמודים, הכל צנוע, התנהגות צנועה, שומרת על דיסטנס מכל מיני גברים, גם כשהיא באה לחנות, היא לא עכשיו חושבת שהיא באיזה תצוגת אופנה, לא חיה לה באיזה סרט, אלא הפוך, היא סולידית, היא רצינית מתי שצריך וכו'. ומילא הפרנסה של הבעל מאוד מאוד מתברכת, והיא גם כן נהנית מזה. כן, אז ממילא יוצא שבעלה יש לו יותר כסף, הוא נותן לה והיא חיה קצת יותר ברווחה. ממילא היא מרוויחה מהצניעות שלה כבר בעולם הזה. חוץ מזה, הברכה של הילדים, אם הילדים יוצאים צדיקים או יוצאים מופקרים, עיקר הברכה בלבוש ובצניעות של האימא. צריכים לדעת את זה. אישה צנועה, יש לה תלמידים, בנים תלמידי חכמים. עוזרים משמיים, אחרי שבחור מברך את הילדים האלה יותר מהטבע. למה? הזכות של האימא שלהם. זאת אומרת, אנחנו רואים כמה כמה חשוב העניין הזה של הצניעות, וממש לא משתלם. לא משתלם. פעם איזה אחת אמרה לי בהרצאה, היא אומרת לי, כבוד הרב, אני מתלבשת ככה לא בשביל הגברים ברחוב. אני לא דואגת, השם יודע. אני מתלבשת ככה בשביל עצמי. להרגיש טוב עם עצמי. אמרתי לה, כן? היא אומרת, כן. אמרתי לה, לא נכון. היא אומרת לי, מה? אתה אומר לי מה אני מרגישה בזמן שאני מתלבשת? אמרתי לה, אני אשאל אותך שאלה. אמרתי לה, אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו היית על איזה מטוס, והמטוס לא עלינו, נחת נחיתת חירום באיזה אי, ואת נשארת לבד בחיים. ויצאת מהמטוס עם התיבת איפור שלך, ככה, מחזיקה אותה, זה הרי... ואת לא זזה שנייה מזה, כן? אז את הולכת עם זה ביד ככה,
את מסתכלת באי, ואת רואה איזה בבון ככה על העץ, איזה ג'ירף מסתכל ככה, מסתכלת, כל האי, אין אף אחד שם. רק קופים וחזירים ומה שאת רק רוצה, אבל אין בן אדם אחד באי. האם כל בוקר שאת מתעוררת עם השימפנזות והזה, גם כן תעשי 3/4 שעה, פן, ככה, מול המראה, עושה ככה, ככה, פרצופים, זה, תעשי ככה, בשביל מי? בשביל השימפנזה? היא אמרה, you got me, אתה צודק. אמרתי לה, כל הצטן גורם לך כבר שאת מאמינה בשקרים שלך. אין כזה דבר אישה רוצה להרגיש בשביל עצמה. כן, כמובן, אדם לא רוצה להיראות מגעיל וזה. זה לא, אין סתירה, עוד פעם, אפשר להתלבש מאוד יפה. אין לאישה בעיה להתלבש בגדים קלאסיים, סולידיים, יפים, אפילו יקרים. אם בעלה עשיר, למה לא? תתלבשי כמו מלכת אנגליה. יש לה כל מיני חליפות, 20,000, 30,000, כל ג'קט. בסדר, מה אכפת לי? אם בעלך עשיר, למה לא? אדרבה, בעל שיש לו כסף, צריך לפנק את אשתו. זה חלק מהמצווה. אם הבגדים צנועים... רגע, רגע. אם הבגדים צנועים, אם הבגדים... לא, קינה זה משהו אחר. אם הבגדים צנועים, אז מבחינת צניעות אין לה בעיה. אם אנשים מקנים בבן אדם, הבעיה היא שלהם, לא שלו. מה הבעיה שלו שהם צריכים לקנות? תלוי. אם זה באמת מוגזם, את צודקת. יש איזה אחד, הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני ואשתי כבר חודש במריבות. אומר לו הרב, על מה אתם רבים? אומר, אנחנו הרווחנו הרבה כסף והתעשרנו. אנחנו התעשרנו. אבל אנחנו גרים בשכונה של הרבה אברכים, בחורי ישיבות, אין שם עשירים שם. ואנחנו מתלבטים אם לקנות אוטו גדול, מפואר, ככה, זה מיני ון חדש, או לא. אני טוען שזה עין הרע, כולם פה עניים, יראו שפתאום אנחנו נוסעים במכונית יפנית גדולה וזה, בישראל. אז העין שלהם יהיה עלינו, ואשתי אומרת, מה, השם נתן לנו כסף, בוא נהנה. ואנחנו מתווכחים כבר חודש, אני אומר, עדיף ככה, המכונית המצ'וקמקת הזאת, לא למשוך תשומת לב וכו'. מי אתם אומרות צודק? הוא או היא. האישה צודקת? הגבר צודק? מי? טוב, התשובה היא, הרב אמר לו, תגיד, אתה גמרת כבר את כל השס? אומר לו, מה פתאום, כבוד הרב, איזה כל השס? אומר לו, אתה גמרת איזה מסכת? אומר לו, לא, מה פתאום? אומר לו, פרק בשס, גמרת פרק אחד? אומר לו, לא. אומר לו, יש דף אחד בשס שאני יכול לבחון אותך עליו? אומר לו, אומר לו, אתה יכול לקנות איזה אוטו שאתה רוצה, מה יש לקנות בך? פלגמט כמוך, אין לך טעם וריח, תקנה איזה אוטו שאתה רוצה. מילא היית, היה לך משהו שאפשר לקנות בו, מה, תקנה מכונית. קיצור, טוב, נתקדם הלאה. כיסינו את העניין הזה, אני אגיד לכם משהו, תשמעו טוב, תשמעו. בעניין של הצניעות, כתוב בגמרא שאז בזמנם היו גרים בשכונות משותפות. משותפות, יש בצורה של חטא. בתים, ויש רחבה, ושם מכנים את הגמלים. הגמל היה BMW, הסוס מרצדס, החמור טויוטה, כן? ככה הם עומדים, החמורים, הסוסים. זה מה שהיה אנשים, לאנשים. היו גם קצת תרנגולים מסתובבים, והילדים, והם משחקים עם התרנגולים, לא היה טוי זרז, כן? ינוע, כל רגע צעצוע חדש, אז הילדים היו משחקים עם התרנגולים. אז עכשיו, שאדם היה רוצה לשים, נגיד, דברים פרטיים של עצמו ברחבה, הוא היה צריך רשות מהשכנים, כי זו רחבה משותפת, כולם שותפים. אם השכנים נותנים, בסדר. עכשיו שואלים, אישה שרוצה לעשות כביסה, אז היו עושים חופרים בור באדמה, עושים קצת טיח, ממלאים את זה במים מהבאר, ו...
שמים קצת סבון ועושים כביסה. האם היא צריכה לבקש רשות מהשכנים כשהיא עושה בור שם ברחבה המשותפת או לא? אז השאלה איזה, בטח שכן, מה, אם לחנות שם חמור או לשים תרנגול צריך רשות לעשות בור באדמה ככה ברחבה ולא לבקש רשות ועוד עם מים? בטח שצריך רשות, לא? אומרת הגמרא, היא לא צריכה רשות, אין פה גזל, היא עושה בור ועושה כביסה. למה? תשמעו את התשובה. היעלה על הדעת שאישה יהודיה תלך לאגם לעשות כביסה? עכשיו, איזה, איך היו לבושות אנשים אז, לפני 2000 שנה? ככה, כמו סמיכה, כל הגוף סמיכה, מחוסה ככה, לא רואים כלום, מה רואים? לא רואים עליה כלום, גם אם מתכופפת הכל, היא מחוסה באוהל. זה לא כמו היום, הכל צמוד וזה, וזה לא צנוע להתכופף וזה. הכל ככה מחוסה מכף רגל ועד ראש. אז מה הבעיה? שתלך לאגם. אנשים שם עוברים מסוסים, גויים, יהודים, יראו אישה עכשיו ככה עושה כביסה במים, אפילו מחוסה, לא צנוע. לא צנוע. תעשי פה בור, אין בעיה, אין גזל, אין כלום. מה אומרת, אביי שמע בחור ובחורה בשכונה שלו, עומדים לצאת לדרך. הבחורה שאלה מהבחור אם הוא יכול לתת לה טרמפ על הדרך. אז הוא אמר, כן, בשמחה, אני יוצא מחר בבוקר. הרב הראשי, הרב הזקן הראשי, יש לו ישיבה והוא צריך למסור שיעור תורה וישיבה לתלמידים. אבל הוא שמע שבחור רווק ובחורה רווקה עומדים לצאת לדרך בעגלה וסוס, ושם הדרך הייתה, אתם יודעים, לא כמו היום, אורות וישר, ככה הולכים בין העצים וזה. אמר, הם יהיו במקומות ככה לבד, היצר הרע יתחיל לעבוד. אני חייב לעקוב אחריהם, להציל אותם מן העבירה. אז הרב הזקן התחיל לעקוב אחריהם, הולך אחריהם ככה, הולך, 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 שעות. בינתיים, עד עכשיו לא נגעו אחד בשני. מדברים, דברי תורה, מספרים סיפורים. הוא נוסע ויושבת שם, קצת מאחריו, והם מדברים. טוב, הגיע לאיזה נקודה, הוא צריך שמאלה, היא צריכה ימינה. היא אומרת, תודה רבה עד לכאן, אני מפה כבר אלך לשם. היא ירדה, אני מעריכה את זה מאוד, תודה רבה, שלום. שום עבירה לא הייתה. טוב, התיישב הרב והתחיל לפקוט. ככה יושב בבוץ ובוכה. עבר איזה אחד, פתאום רואה את גדול הדור, יושב בבוץ ובוכה. עכשיו, עכשיו בימינו, חס ושלום, היה רואה את הרב עובדיה יושב באיזה מקום בחורשה, בחולות ובוכה. הוא היה, הלב שלו היה יורד. מה, מה, כבוד הרב, מה קרה? למה אתה לרצפה? קום, קום מהר, מה זה? אז היה אומר לו, אז אומר לו הרב, אתה רואה את האיש הזה שם? אומר, כן, עם הסוס. אומר, אתה רואה את הבחורה הזאת שם? אומר, כן. אומר, אני עוקב אחריהם שעות. אז הוא נבהל, אמר, מי יודע מה הם עשו? אומר, רואי, מה קרה? הוא אומר, לא נגעו אחד בשני, לא דיברו מילה אחת לא במקום. אז הוא אומר, השתבח שמונו, טוב מאוד, מה, צדיקים. אז למה אתה בוכה, כבוד הרב? הוא אומר לו, אני לא בוכה עליהם, אני בוכה על עצמי. הוא אומר, אם אני הייתי נותן לטרמפ, הייתי עושה את העבירה. אני גדול הדור, שאת כל התורה יודע בעל פה. וגם לא ילד קטן, כן? בוגר כבר. מכאן הגמרא אומרת, אין אפוטרופוס לעריות. לא משנה מי הבן אדם, לא משנה מה אורך הזקן שלו, לא משנה כמה תורה הוא למד בחיים, ולא משנה שאפילו מטבעו הוא בן אדם צנוע ונומס, לא פרא אדם, שום דבר לא משנה. אם השטן מתביית על בן אדם, הוא הולך עליו בפול פורס. עד כדי כך שאפילו אשתו של רבי מאיר באה לנס ברוריה שהייתה שמה תפילין כל יום והייתה מנצחת את כל החכמים בוויכוחים על התורה ועל ההלכה, באה לה השטן בתחפושת של בן אדם, היא תל בה והיא כבר הלכה בדרך לעשות איתו עבירה. אז איזה אישה היא בטוחה? אם ברוריה שהייתה קדושה כל כך, שהגמרה קוראת לה קדושה, שהחכמים, איך אומרים, קדו קידה בפניה מרוב שהיא הייתה גדולה בתורה. זאת אומרת, אם הייתה היום ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס חיה בדור, גדולי הדור היו מתחבים. כל גדולי הדור היו מתחבים, היו אומרים, מה, איך אנחנו נקרא לעצמנו רבנים לידה? היא הייתה מנצחת את התנאים שהיו מחיי מתים.
אישה קדושה, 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 לא סתם. אז ממילא מה רואים מפה? שכזו אישה קדושה באה לה כאילו גבר, התחיל להתעסק איתה. זה המציאות של אנשים. אישה שבעלה נותן, לא נותן לה תשומת לב, ולפעמים גם מענה אותה בבית, ויש לה קצת עצבות וזה, פתאום איזה אחד, איזה מופקר אחד בא, מתחיל לתת לה מחמאות, קונה לה איזה מתנה שניים וזה, והיא מיואשת וזה, בלי להרגיש שפתאום נופלת בעבירה, ואחר כך כל החיים יושבת ובוכה. ראיתי מקרה כזה בניו יורק. איך בית נהרס מדבר כזה, ממש כאב לב. בית עם ילדים, זה, הביאו אורח לישון כמה ימים בתוך הבית, הבית נהרס, לא צריך להיכנס לפרטים. בקיצור, צריך מאוד להיזהר בעניינים האלה של הצניעות. במרוקו יש קבר שנקרא סוליקה הקדושה. שמעתם על הקבר הזה? הייתה איזו יהודיה אחת מסכנה, קראו לה סוליקה. יום אחד הבן של המלך חמד בה, הייתה יפהפייה, חמד בה. אמר, אני רוצה אותה לאישה. באו לבית שלה, אמרו, אנחנו יהודים, אי אפשר. ואת חייבת לבוא ולהתאסלם. לקחו אותה בכוח. אמרו לה, תתאסלמי. אמרה, מה פתאום, אני לא עוזבת את הדת שלי. התחילו להיים עליה. מצד אחד אומרים לה, תהי נסיכה, תהי מלכה, תהי זה. ואם לא, אנחנו נענה אותך. ולא עזרה, לא ויתרה כלום. ביום, בסוף נתנו לה אולטימטום. אמרו לה, אם עד מחר את לא מקבלת על עצמך את האסלאם, אנחנו נקשור את הידיים שלך לסוס, והסוס יתחיל לרוץ במרוקו, והעם כולם יעמדו בשוליים של הרחוב, וכולם יראו איך גוררים אותך על הרצפה, ואז הרצפה הייתה אבנים וחול, ועד שתמותי, לא נכנעה. קשרו לה את הידיים, וכל המוסלמים שם במרוקו עומדים בצד, והבן של המלך מתחנן אליה, נו, צ'אנס אחרון. לא. קשרו לה את הידיים והסוס התחיל ככה ללכת, נו, אולי עכשיו, לא, אולי עכשיו, הסוס הולך יותר מהר, או יותר מהר, התחיל לרוץ, ומושך אותה ככה בחולות ובאבנים, וככה כבר היא כולה דם ברגליים וזה, פתאום היא צעקה, עצור. אז עצרו כולם, סמכו, הנה היא נכנעה, יופי. אז היא אמרה, אני צריכה סיכת ביטחון. אמרו, סיכת ביטחון? כן, תביאו לי, אמרו, אולי יש כאן איזה משהו, תנו לה סיכת ביטחון. רצו איזה מישהו, הוציא סיכת ביטחון, הביא לה סיכת ביטחון, היא לקחה את הסיכת ביטחון, היה לה חצאית, היא תקעה את החצאית באור של הבשר עם המחת, הכניסה את זה כדי שהחצאית לא תעוף ברוח, ואז רואים אותה בזמן שהסוס מושך אותה, לא צנועה עם הרגליים, הראש שלה היה בזמן הזה, איך אני אשאר צנועה. שומעים? ועד שהיא נפטרה, ואפילו במרוקו המוסלמים הפכו את הקבר שלה למקום קדוש. תראו מה זה. סוליקה הקדושה, קבורה במרוקו. והיום אישה, אין לה איומים, אין לה כלום. מי מכריח אותה להתלבש ככה, להתאסלם, שום דבר. והיא מעצמה מורדת בקדוש ברוך הוא ובבעלה, ולא תמיד מרוע, זה לא מרוע לב, זה סתם מחוסר תשומת לב או מבורות, שלא יודעים מה זה חוסר צניעות. אתם יודעים, בזמן השואה, הנאצים ימח שמם, לפני ששרפו את היהודים, הפשיטו אותם. זה היה בושה נוראית. תאר לך שעכשיו אתה עומד עירום, והרב שלך עירום, והדיין עירום, והשוחט עירום, והמורה שלך בבית ספר עומד לידך עירום, ואבא שלך עומד לידך עירום. נורא זה, זה עונש, לא יודע מה יותר גרוע, תאי הגזים או השעה הזאת שעומדים שם ככה, ואולי באמת כבר אף אחד לא שם לב לזה, אולי, just women only, please. כן, אתם שומעים? אז אומר, אבא שלך עומד לידך, אחיך אירו, כל הסבא שלך, נורא והיום זה. אבל מה? פלא פלאים, הם העמידו גברים לחוד, נשים לחוד. יכול היה להיות יותר גרוע, שגם מעמידים את אמא שלך לידך ככה, וסבתא שלך, זה עוד יותר גרוע. גברים ונשים ביחד, והרבנית שלך, של אשתו של הרב שלך, זה היה בכלל, אבל לא יודע איך, אולי משמיים היה עוד קצת רחמים, שזה היה גברים לחוד, נשים לחוד.
עכשיו מהאנשים, חלק מהם היו חרדיות, חלק מהם כבר היו חילוניות הרי. הרי בגרמניה היה 80% נישואי תערובת לפני השואה. אז מה שקרה, הם באו לצלם עם מחשימם, הם הרי הם מצלמים כל מה שהם עושים. איך יש שם תמונות בכל המוזיאונים וזה. אז שהם באו לצלם את המסכנות, הנשים החילוניות, מרוב שהם היו בלחץ למות, הראש שלהם כבר לא היה עכשיו לבושות, לא לבושות, מסכנות, לא, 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 הם לא דתיות, הם לא מבינות כל כך מה זה צניעות וזה. אז הם היו בוכות על זה שעוד כמה דקות יארגו אותם, דואגות על הילדים, איפה הילד שלי. באופן טבעי אי אפשר חלילה לשפוט אותם. אז נתנו להם לצלם. אבל שבאו לחרדיות, עם כל הצער והכאב, שגם הם הולכות לתאי הגזים, וגם להם יש ילדים, וגם הם עוד רגע מתות, וגם, הם היו גם בצער. אבל החרדיות לפחות ידעו, יש עולם הבא. יש לנו, אנחנו יודעים, אנחנו מתים על קידוש השם, נגיע לגן עדן. אז היה להם איזה נחמה, כן? כשהם באו לצלם אותם, הם לא נתנו. היו כולם ככה, נצמדות אחת לשנייה, כדי שלא יראו. לא, שלא יצלמו. אז אני אמרתי לעצמי, תראה מה זה כוח התורה. שאישה שעוד רגע מכניסים אותה וחונקים אותה בגז, עוד שנייה, ברגע האחרון של החיים שלה, על מה היא חושבת? היא חושבת שלא תישאר תמונה לא צנועה שלי באיזה מקום, באיזה מוזיאון, במצלמה של התמי החלאת אדם הזאת. זה היה, עוד היה לה את הראש לחשוב על זה. אתם שומעים מה מדובר פה? זה מראה לכם מי היה אמותינו. כמה צניעות היה להם. כמה צניעות היה בהם. אני ראיתי את הפרסיות מהדור הקודם, שהן באות לבית הכנסת, איך כל שנייה הן בודקות שלא תצא שערה מהכיסוי ראש. כל רגע, כל שנייה בודקות ככה, ככה כבר באובססיה. מה את כל כך דואגת? את בת 80. אז תצא לך כמה שערות לבנות. מה עכשיו? מי יעשה עבירה? מי יחשוב עלייך עכשיו? מה? לא, זה כבר בתוך הגנים. זה כבר 40-50 שנה ככה. זה לא מהיום. זה לא משנה גם אם תהיה בת 200. זה מציאות. זה הרגל נהפך לטבע. זה נהיה הטבע שלה גם. לא ישכח, החבר שלי, אמא שלו עליה השלום, הייתה בבית לבד, לא מדברת כל היום, כל היום יושבת, לא יודעת לקרוא. וכל פעם שהייתי בא אליו, נכנס לביתה, מיד ישר הייתה בודקת שהיא צנועה. איך שבן אדם היה נכנס בדלת, ועושה ככה, והיא לוקחת איזה צעיף. זה, אתם שומעים? למה? זה היה האימהות הקדושות. מה אתם חושבים? זה צחוק? וחוץ מזה, יש לנו עלינו כתרוג. למה? שרואים את החלאות אדם, הערבים הרוצחים האלה שגרים פה מעבר לכביש, מתלבשות ככה עם אוהלים, עוטפות את עצמם. והם העם הכי אכזר בהיסטוריה. ישמעאל פרא אדם, ידו בכו ויד כלבו. והם זה גם העם הכי שקרן גם בהיסטוריה. כל המיל, התרבות שלהם זה הכל על שקרים. הכל בינם לבין עצמם, הכל בנוי על שקרים. לא מסוגלים להגיד מילה אמת אלה. אלה התלבשו בצניעות ואתם בנות ישראל, בנות של הקדוש ברוך הוא, נשמות קדושות, בנות מלך, לא תתלבשו צנוע. איזה כתרוג יהיה עלינו. השטן עושה איזה חגיגה בשמיים. אומר, תראה את העם שלך, איזה בלוף. מה זה העם הזה, העם הקדוש שלך, ישראל? בלוף אחד גדול. הרוצחים צנועים ובנות ישראל מסתובבות, כל הגוף שלהם חשוף. ושלא לדבר על בחתונות, על הריקודים וזה. יש אחד אמר לי, אני נאלץ ללכת לחתונות של קרובים מעורב, ואני סובל שם איסורי מוות. אמרתי לו, אז מה זאת אומרת נאלץ? אומר לי, אשתי. אשתי. אמרתי לו, מה זאת אומרת אשתך? מה, אשתך דתייה? אומר, כן, דתייה, אבל היא עדיין לא ברמה להבין כמה זה חמור ללכת לחתונה מעורבת או בר מצווה מעורב. אמרתי לו, נו, אז נגיד שהיא לא ברמה. אז תגיד לה, את רוצה לעשות עבירה, אז את תתחיל, תעשי את עבירה. אבל למה את מכריחה גם אותי ללכת לעשות עבירה? הוא אומר לי, אני על זה רב איתה. זה הדבר האחד שאנחנו רבים עליו. זה כבר מביא למצב לא בריא בבית. אז לא רק שהיא בעד לעשות עבירה, ללכת למקום שמצייר את הקדוש ברוך הוא, ששם אנשים מתערבבים גברים ונשים וכו'.
הרי ראינו באז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, משה עם הגברים לחוד, ואז ותיקח מרים הנביאה, כן, את הנשים וטופים ומחולות, והנשים הלכו למקום אחר. אם היה מותר נשים וגברים, אז משה הרוקד עם אחותו, היו רוקדים ככה, כן? אבל משה הלך לרקוד עם הגברים, ומרים לקחה את הנשים, ונוח והבנים שלו והנשים שלהם, היה להם שני כניסות בתיבה, תראו בתורה, ונוח ובניו לחוד, יש את נוח והנשים לחוד. וזה, ואתם יודעים מה? יש ביוטיוב סרטון שערבים בעזה עשו חתונה, ערבים. אתם יודעים, ערבים יורים סתם, חייבים הרי יריות. אז יורים, תה, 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 יורים, יורים. טוב, עכשיו היה חתונה, לא יאומן כי סופר. היה גברים לחוד, נשים לחוד. רוצחים, מחבלים. גברים פה ונשים בכלל לא, לא באזור בכלל. לא כמו אצלנו, יש איזה שני עציצים וכולם ככה עושים. זה ממש, אחמד ומוחמד ומוסטפה וכל הפטמות שם. פתאום הגיעו שני ג'יפים, לא יודע אם ראיתם את הסרט הזה. הגיעו שני ג'יפים בגלל ששמו מוזיקה. לא יודע, כנראה משהו לא היה צנוע במוזיקה. התחילו לראות, הרגו את כולם. תה, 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 תה. הרגו את הגברים. לא יאומן כי סופר. אני אומר לעצמי, בסדר, רוצחים, רוצחים, הכל טוב ויפה, אבל מה גרם להם לרצוח את האחים שלהם? שאמרו, מה אתם רוקדים לשיר לא צנוע? שיר. שיר לא צנוע. ואצלנו, כשהרב אומר לאישה, גברת, את אימא לילדים, תתלבשי צנוע, שנתיים היא שונאת אותו. קום להגיד תודה, כבוד הרב, שאתה אומר לי את האמת בפנים, אני מאוד מעריכה את זה. אני באמת חייבת לעשות השתדלות ולהשתפר וללמוד קצת יותר מוסר ולהבין כמה זה חמור חוסר צניעות וחס וחלילה להחתיא את בעלי, מסכן, הוא כבר במדרגה ואני במקום להעלות אותו, אני מורידה אותו, חס ושלום. אסור בשום פנים ואופן להשתתף באירועים מעורבים. בשום פנים ואופן. זה נורא. זה עבירה נגד הקדוש ברוך הוא. אלוקים שונא זימה. שונא. אתם יודעים מה זה שונא? אלוקים שונא זימה. לא אוהב שגברים ונשים עומדים בבופה ומתחככים כתף בכתף. סליחה, זוזי, ומעבירים צלחות אחד לשני. לא אוהב את זה. שלא לדבר על ריקודים, זה כבר יערג ולא יעבור. יערג ולא יעבור. לא מסכים הקדוש ברוך הוא. אז בדודה שלך לא תהי בחתונה שלה. תראי לקדוש ברוך הוא שאת אמיתית. שאת 100% אמיתית. סיפר לי זה אחד, לא משנה מי, בלי שמות, שבחתונה שלו לקראת הסוף התחילו לזייף המשפחה. התחילו להוריד את המחיצות. לקח את אשתו, הם שעה בעל ואישה, וברחו מהחתונה של עצמם. ברחו, כדי לא להיות שם שמתחילים העבירות. אמרתי לו, אשריך, ככה איש אמת נוהג. איש אמת לא נופל בשום עבירה, בשום עבירה. ואתם בתור אנשים, אתם הבסיס של הבית. אם אתם לא תדחפו את הבעלים לעשות יותר, בסופו של דבר זה יתנקם בכם ובילדים. דבר נוסף שצריכים לדבר עליו, שמעתי שיש נערים שהאימהות דואגות כל בוקר להעיר אותם בשבע בבוקר לישיבה או לפני, בשבע כולם שילחו לישיבה, שילחו לישיבה, שילחו. מגיע שבת, הילד נוחר עד 10. לא מהירה אותו. מה הולך פה? מה יותר חשוב, הבית ספר או הבית כנסת בשבת? שניהם חשוב, אז למה הבית כנסת פתאום לא חשוב? איזה מין רושם הילד מקבל? שאומרים לו, תרוץ מעכשיו, יש לך ישיבה בית ספר, או לא יודע מה, כן? היא כל כך מקפידה, כמה, מכינה לו וזה, שבת, תישן. לא, זה מה פתאום? שבת אותו דבר, אתה חייב לקום, אין כזה דבר לישון. זה תפילה, זה לא פחות חשוב מבית ספר. צריכים להדגיש בדבר הזה, להיות רציניים מאוד בעניין הזה. עכשיו יש עוד עניין. כשבעל ואישה מתחתנים,
בעל ואישה מתחתנים, הם עושים ביניהם הסכם. לא סתם יש כתובה. התורה היא מאוד מאוד פמיניסטית. לא כמו שחושבים, שהתורה היא שוביניסטית. היא מאוד פמיניסטית. עוד לפני שהחתונה התחילה, היא כבר מעגנת את זכויות האישה במסמך לגלי. האישה היא כבר מאוד מוגנת, עם שני עדים, בבית דין. ברגע שהיא מקבלת את הכתובה, אתם יודעים מה, מה נותנים לאישה ביום החתונה? קודם כל סכום כסף גדול, לפי היכולת הבעל, כן, הכל בהתאמה. שאם חלילה יום אחד יתגרשו, או יום אחד ימות הבעל, כבר הכסף הזה זה העדיפות ראשונה. הכסף הראשון מכל מה שהוא השאיר, השאיר בית, השאיר בניינים, השאיר מזומן, השאיר תכשיטים, מכוניות, מה שהשאיר, זה הדבר הראשון, לפני שהבנים נוגעים בכסף, לפני שבעלי חובות נוגעים בכסף. הדבר הראשון, לפני כולם, לוקחים את הסכום של הכתובה של האישה ונותנים לה. אחרי זה מדברים עם כל השאר. בוא, הבנים, נראה איך נחלק את הירושה. קודם כל האישה. אז בין בזה גירושין, חייבים לתת לה את הכסף. או אם זה, אם נפטר, והילדים ישר רוצים לבוא לקחת את הירושה, הבנים, אומרים לפני שאתה נוגע, קודם כל להפריש לאמא מה שכתוב לה בכתובה. זה דבר ראשון. דבר שני, בזמן שמתחתנים, הוא נותן לה כתובה, הוא מבטיח לה, מתחייב לה, שיהיה לה מקום מכובד לגור, בגד מכובד ללבוש, ואוכל מכובד לאכול וכו'. אבל עוד משהו גם. הוא מבטיח לה גם יחסי אישות, שזה חלק חשוב מאוד ביחסי הנישואים. נישואים בלי יחסי אישות הם לא נישואים. אם הצדיק הכי גדול בעולם נשוי לצדקת הכי גדולה בעולם, ואין ביניהם משיכה, אין אטרקציה ביניהם, אין ביניהם שום קשר אישי. סתם, כמו רומייד, שותפים לדירה, זה לא נישואים, זה סתם, זה שותפים לדירה. אתה יכול לשים לה טבעת על היד ולחיות איתה בדירה, ואם שניכם לא מעוניינים לגעת זה בזה, זה בעיה שלכם, ואתם חושבים שאתם נשואים, אתם בעצם רומייט בצורה חוקית. כי התחתנתם, אז מותר לכם לחיות בבית. אתם מותרים זה בזה. אבל זה לא חתונה, זה לא מה שהשם מתכוון שאמר חתונה. כן, דבק באשתו. מה זה? עכשיו, קודם כל צריכים לדעת דבר אחד. היום אולי מאוחר כבר, כי הרבה מכן כבר נשואות פה, אני מבין. אבל צריכים לדעת דבר אחד, אישה אסור לה להתחתן עם גבר אם היא לא נמשכת אליו, בגלל שהוא עשיר או בגלל שהוא צדיק. היא צריכה להתחתן איתו בתנאי שהיא נמשכת אליו מבחינה אישית, פיזית. לא רק שהוא בן אדם טוב ויש לו מידות טובות והוא אוהב ללמוד תורה והוא ממשפחה מיוחסת ויש לו גם בית יפה, כל הסיבות החיצוניות. קודם כל, היא צריכה לאהוב אותו כאיש, כמן, והוא אותו דבר, הוא צריך לאהוב אותה כאישה, לאהוב את הפנים שלה, לאהוב את הגוף שלה, לאהוב את החיוך שלה, לאהוב את ההתנהלות שלה, את הקלאסה שלה, או שיש לה או שאין לה, את האינטליגנציה שלה, צריך שיהיה לו משיכה אליה, זה נקרא באנגלית chemistry, צריך שיהיה ביניהם קשר, לפעמים האיש הכי יפה בעולם והאישה הכי יפה בעולם אין ביניהם קשר, הם לא נמשכים זה לזה, זה לא, זה, זה לא, לפעמים זה לא עניין של יופי, יכול להיות שגם אחד מכוער והשני יפה ונמשכים זה לזה, ואוהבים זה את זה. זה לא עכשיו, אני לא בא עכשיו לעשות כאן התאמות, אבל רק שצריכים לדעת שצריכים לאהוב זה את זה גם מבחינה פיזית. למה אני אומר את זה? כיוון שאני שמעתי שיש אנשים שבנישואים, לא רק פה, זה בכל העולם זה, זה בכל מקום, שיש כזה דבר שגבר לא נותן לאשתו את מה שהוא התחייב בכתובה, זה בעיה אחת. והוא מתסכל אותה, ואני שמעתי גם שזה הפוך גם, שיש נשים שמאמללות את הבעלים, שאחרי שהגיע הזמן של הנידה, שנגמרה הנידה, ושבעה נקיים, והייתה כבר במקווה, ועדיין אין לה חשק להיות עם בעלה. בדרך כלל שאישה לא רוצה להיות עם בעלה, יש לזה כמה סיבות. סיבה ראשונה היא מעולם לא אהבה אותו. אילצו אותה להתחתן, לא יודע מה כפו עליה, לא יודע מה בדיוק קרה, ובעצם הוא דוחה אותה. זו אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, אם זה לא זה, מהם האפשרויות שאישה לא רוצה להיות עם בעלה? או שהיא מדוקת, או שיש לה איזה צרה שמעיקה עליה, או איזה בעיות עם הילדים, או איזה מחלה, דברים שהם חיצוניים שגורמים לאבד את החשק המיני, זה דברים שיכולים לקרות, זה קורה לאנשים. סיבה נוספת שהבעל מתנהג אליה לא יפה.
זורק לה מילים, פוגע בה, ויש לה ממנו צלקת בלב. אפילו שהיא נמשכת אליו מאוד בתור יופי ופיזי וכו'. אבל אצל אישה, גבר למשל, אם אשתו תעליב אותו, הוא לא מאבד את המשיכה אליה. אבל אישה, הראש שלה עובד אחרת. אם בעלה פוגע בה, אז אפילו אם מבחינת אהבת גבר לאישה, אישה לגבר, היא מאוד מאוד אוהבת אותו ונמשכת אליה, אבל בגלל שהוא פגע בה, ויש לה עכשיו מועקה וצלקת בלב, היא איבדה אליו את כל המשיכה, היא לא מעוניינת להיות לידו, לא רוצה להיות איתו. ואם היא הולכת, היא הולכת בחוסר חשק, ואם נולדים ילדים, זה גם לא טוב מאותו לילה. בקיצור, זו תגובת שרשרת. גמרא אומרת, מסכת עירובין, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. מה אפשר ללמוד מחתול? שהוא עושה צרכים ומחסה. איך חתול יודע? גם כלב. איך הם יודעים לחסות את הצרכים עם חול? מה, הוא הלך לבית ספר? מאיפה למד הכלב להיות כזה מנומס? אני ראיתי בעצמי שחורים במנהטן, באמצע הסאבווי משתינים ליד אנשים. לא מפריע להם בכלל. הכלב יותר מנומס מהם. הולך בפינה ומחסה עם החול. אז הגמרא אומרת, אם לא הייתה תורה, היינו צריכים, או, הנה, תראה חתול, חתול צנוע, טוב. מה אפשר ללמוד מתרנגול? תרנגול, לפני שבועל את התרנגולת, הוא לא ישר קופה את עצמו עליה, אלא מפייס אותה. ככה מרקד מסביבה, כן, מביא לה פרחים, מה שנקרא בימינו, קנה לה איזה מתנה, הני, דרלין, כן. בקיצור, שומעים? אז ממילא, לאט לאט, גם אם לא היה לה מצב רוח בשבילו, היא לאט לאט מתרככת, ואז זה בהסכמה. זה, זאת אומרת, תראו, הגמרא דנה בדברים האלה שאנשים מתביישים לדבר עליהם. עכשיו אתם צריכות לדעת, באמת זה אבון גדול למנוע מהבעל להיות אישה שמונעת מבעלה להיות איתה, זה אבון גדול. למה? הגמרא אומרת שאחד הדברים העיקריים באישה אצל האיש שמצילה אותו מן החטא. לאיש אין רשות להיות מופקר, ללכת עם ההיא, ללכת עם ההיא, כל מיני דברים. אין לו. הוא ירא שמיים, יש לו אישה אחת, זהו. והאישה הזאת זה האופציה היחידה שלו להינצל מהחטא. ואם היא תמנע ממנו את זה, ממילא יוצא, שהיא מאלצת אותו לפעמים לחטוא. איך לחטוא? או שהיא יאלץ לבגוד, או שזרע לבטלה, אחד מהשניים. אז בכל מקרה זה עבירה חמורה מאוד. בגידה זה זרע לבטלה, וזרע זה זרע לבטלה. וזה אבון עליה. מי רוצה כזה אבון על עצמו? גמרא אומרת, הנכד של חוני המעגל ואשתו, כל פעם שלא היה גשם, הם קיבלו ירושה מהסבא את הסגולה להתפלל שירד גשם. יום אחד הבדים שלחו רב אחד אליהם, רבנים, שלחו רבנים אליהם שהתפללו לגשם. הוא היה עובד בשדה. אז כשהוא גמר לעבוד, היו הולכים איתו הביתה, אשתו יצאה לכבודו החוצה מקושטת. ככה עם בגדים מפתורפחים, והסדרה את עצמה וזה. אז כשנכנסו לבית, התיישבו, שאלו אותו, אפשר לשאול אותך שאלה, כבוד הרב? אמר, מה? אומר, למה אשתך באמצע היום חול יצאה לכבודך לרחוב כל כך מטופחת? אז הוא אמר להם, שמעו אותו, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא במקום יורד גשם. אין אחד כזה היום בעולם. אין, אם היה אחד כזה בעולם, מיליארדים היו נותנים לו. כל הבאבות המזויפים שלא יכולים להזיז כוס פלסטיק, נותנים להם מיליונים. אחד שהיה עכשיו אומר, אתם רוצים גשם? קורא כמה מזמורי תהילים, מתפלל כמה מילים, מבול. לא באנטוורפן שכל הזמן גשם פה. דבר בארץ. כן? אחד כזה, אז היה וואו, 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 זה. כן? טוב, בקיצור, מה הוא ענה להם? שלא אתן את עיניי באישה אחרת. מחיי מתים, דבר עם השם מוריד גשם, קדוש וטהור, שומר על העיניים, אמר אם אשתי לא תהיה מטופחת בשבילי, אני אאלץ להסתכל על נשים אחרות. הבנתם? אז אם הוא אמר את זה, אז הבעלים שלכם זה לא קל וחומר, זה 70 מיליון קל וחומר. שמעתם? אם הוא אמר שהתורה קוראת לו קדוש, קדוש, הכוונה לא עשה מעולם עבירה. אם הוא אמר אם אשתי לא תהיה יפה בשבילי, אני אתן את עיניי באישה אחרת. מסקנה,
אישה חייבת כל הזמן להיות יפה לבעלה. חייבת כל הזמן להיות מטופחת לבעלה. לא לרחוב, לפני שהיא יוצאת לרחוב 17 שעות, היא מתאפרת מזה, שמה נעליים, ג'קט, סיקה, הולכת לקנות קילו עגבניות. אחמד ומוחמד, הפועלים פה באנטוורפן, מסתכלים עליה, אומרים, כן. אבל זה בעלה באה הביתה, ככה חיתול על הראש, ככה, ואני יודע, נעלי בית. הפוך זה צריך להיות. בעלה צריך להיות מלך בעיניה. לסופרמרקט היא מתגנדרת. כשבעלה מגיע הביתה, שמעתה. איציק, היה לי יום קשה היום, תבין אותי. בסדר, פעם אחת אני מבין אותך. מה מחר? בקיצור, זה חיוב של האישה. אמרתי, מקודם אמרתי מה הגבר כתב לאישה. אז מה האישה חייבת לגבר? א', אמרתי שהיא תמיד זמינה לבעלה במסגרת מה שמותר. מספיק כבר יש איסורים בתורה. לא צריך להוסיף עליהם, כן? אז זה דבר אחד. דבר שני, תמיד תהיה מטופחת לבעלה. מה נקרא מטופחת? דבר ראשון, משקל. אם בעלה אוהב אישה כבדת משקל, אין לה בעיה. אז אין לה שום בעיה. יכולה, איך אומרים? להרביץ את העוגות קצפת כל שעתיים. אבל אם בעלה אלרגי לשומן, לא אוהב, אין לה רשות להשמין. אין לה רשות. היא חייבת להילחם ביצרים שלה, כי זה הורס את השלום בית. אמרתי לכם, המחיי מתים דיברו על להיות יפה בשבילי לפני 2000 שנה, אז מה, הגברים של היום הם יותר קדושים מהם? טוב, אז היא קודם כל חייבת, אם צריך דיאטה, זה דיאטה אמיתית, לא כל שעה דיאטה, מסעודה לסעודה. כן? זה דבר ראשון. דבר שני, ניקיון והיגיינה. בדרך כלל רוב הנשים הן נקיות והיגייניות, אבל לא כולם. אישה צריכה לטפל בבעלה. צריכה לטפל שלא יהיה לה כל מיני פצעים בגוף, או דברים מגונים, שהשר שלה לא יהיה שומני, כל מיני דברים שמגילים את הגבר. צריכה תמיד להיות עם ריח טוב, גוף מטופח, וזה חיובי מהתורה. זה לא חיובי מאיב סן לורן פריס. זה חיובי מהתורה. יש כזה דבר, איב סן לורן. סתם, שלפתי את זה, לא יודע. זה משהו רציני, חשוב? יש פה חנות? טוב, לא. אני עוד זוכר משהו מפעם. טוב, מה אתם, מה נהיה פה בלגן? טוב, בקיצור, זה חיוב על האישה, חיוב על האישה להיות יפה עבור בעלה. הגמרא אומרת, רב חיסדה, לפני שהבנות שלו התחתנו, עשה להם קורס. מי יודעת קורס במה? אבא עושה לבת שלו קורס. יש לו בת, נערה, עומדת להתחתן. מה אבא היום יכול לדבר עם ביתו הנערה שבוע לפני שהיא מתחתנת? מה הוא צריך ללמד אותה? אז לכאורה, היום האבות מתביישים בכלל לדבר עם הבת שלהם בכלל לעניין אפילו. אבל כיוון שזה תורה, שזה חוק בתורה, שאישה צריכה לדעת את התפקיד שלה בחיי הנישואים, הוא היה מלמד את הבנות שלו איך מתנהגים בחדרי חדרים עם הגבר, בזמן האישות. עם כל הפרטים, וזה כתוב בגמרא, בתלמוד. אם זה לא היה כתוב בגמרא, בושה היה להגיד, כן? מה אתה אומר? כבוד הרב, מה זה פה? אנחנו מדברים עכשיו תורה, מה שהשם רוצה שיהיה. השם רצה שיהיה אהבה ואחווה, שלום ורעות בין בעל לאשתו. מה קרה? אני לא מבין, מה? מי מפריע פה, נו? יש לי שאלות. מה, תפקיד של מה? תשמעו טוב,
אני מסביר לכם עכשיו דברים שכתובים בתלמוד. רב חיסדא לימד הבנות שלו, אמר להם מה לאכול, מה לא לאכול, שלא יהיה מהם ריחות, איך לעשות, איך למשוך, איך לגרום להרבות את התאווה. הכל הוא לימד אותם, הכל. ולא התבייש. למה הוא לא התבייש? כי הוא ידע שאם הוא ילמד אותם נכון, לא יהיה להם בעיות עם הבעלים שלהם. זאת אומרת, רואים שקשר בין האישה לבעל, האישה יש לה יותר שליטה בזה. אם היא תעשה מה שצריך לעשות, בעלה אף פעם לא יהיה לו שום צורך בלעשות עבירות במקום אחר. זאת אומרת, זה לא סתם הגמרא אומרת, דיים שמצילות אותנו מן החטא. הגמרא אומרת, אחד הרבנים היה לו אישה נוראית, מאוד לא טובה. והתלמידים שלו אמרו, כבוד הרב, איך אתה סובל כזו אישה? למה אתה לא מגרש אותה? אז הוא ענה להם, דיה שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו לתורה. מספיק לי שיש לי פורקן ואני לא הולך לעשות עבירות במקום אחר, והיא מגדלת את הילדים שלי, שולחת אותם לתלמוד תורה, אני את השאר מוכן לסבול. אבל כמובן, האישה כשרה היא לא מתחצפת לבעלה, היא תומכת, היא דוחפת אותו ללמוד תורה. גברים זה עם עצלן. גברים זה עם מפוזר. אין להם סדר יום. אישה היא פדנטית, יש לה סדר, הכל במקום, היא יודעת זה. היא אוהבת ניקיון, סדר. אישה צריכה לחנך את בעלה ולדחוף אותו לתלמוד תורה. קודם כל, אחד שמתפלל בבית, לעשות לו סקנדלים. תתבייש, מה אתה מתפלל בבית? תקום, אני אעיר אותך, אני אכין לך את הקפה. אני מבקש את זה חשוב לי עד שהוא נכנע. לך לבית הכנסת, תתפלל עם כולם, ואחרי זה תשב, תלמד שעה, ואז תתחיל את היום. לא אכפת לי, תעבוד פחות שעה ביום, אני לא דואגת על הכסף. ככה אישה צריכה לדחוף את בעלה. כמובן גם את הילדים שלה, כן? אז היא צריכה, בשבת צריכה להקים אותו מוקדם בבוקר, שיבוא לתפילה בזמן, לא שיבוא כמו שהייתי באיזה מקום, באו לי שעה וחצי אחרי התפילה. הגיעו לברכת כהנים. צריך לבוא בזמן, במיוחד פה. פה רק בנייה אור בתשע. מה יש להם? אני לא מבין להגיע בעשר ומשהו לבית הכנסת בשבת. מה עשו? ישנו 18 שעות? אז זה רואים שיש כזה דבר, משהו לא בסדר אצל האישה בבית הזה. כי אישה כשרה לא נותנת שבעלה ישן בשבת עשר במיטה עוד הוא נוחר, לא קריאת שמע, לא זמן קריאת שמע. מה הולך פה? היא צריכה להיות הכוח הדומיננטי בבית. אישה בונה, אישה הורסת. היא צריכה להיות הכוח, המנוע של הבית. נשים כשרות גרמו שהבעלים שלהם שהיו לא כל כך כשרים, נהיו מאוד מאוד כשרים. רבי עקיבא, שהוא היה היהודי הכי גדול בהיסטוריה, נהיה משהו בזכות רחל. לא סתם אמר לתלמידים, כל מה ששלי ושלכם שלה. אין אף אישה בהיסטוריה שקיבלה עולם הבא כמו הרחל הזאת. שכל התורה של רבי עקיבא ו-24 אלף תלמידים, הכל הלך אליה. זה לא דבר פשוט, כן? דבר נוסף, ונסיים בזה. דבר נוסף, טהרת משפחה. לא הרבה אנשים יודעים שאדם שמקיים יחסים עם אשתו בלי מקווה, בלי שהיא תתאר אחרי המחזור, זה עבירה יותר חמורה מלשכב עם אמא שלו. ככה כתוב בתורה. אדם, התורה כותבת, ערוות אמך לא תגלה אמך היא, ערוות אחותך לא תגלה אחותך היא, ערוות אשת אביך לא תגלה אשת אביך היא. יש רשימה של עבירות מין, שזה נופל בגילוי עריות. שהגיע לאשתך, מה אומר? ואל אישה בנידת תומעתה לא תקרב לגלות ערוותה. כל הנשים, אמא שלך, סבתא שלך, דודה שלך, אשתו, אמא החורגת שלך, הקלתך, כל מה שרק בקשר משפחתי, לא תגלה ערוותה, לא תגלה ערוותה, לא תגלה ערוותה. פתאום הגיע לאשתך, יש עוד מילה בתורה. ואל אישה, לא אמא, לא אחות, אישה. בן באשתך, בן בסתם אישה אחרת. ואל אישה בנידת תומתה, לא כתוב לא תגלה ערוותה, לא תקרב לגלות ערוותה. שומעים? לא תקרב לגלות ערוותה.
רואים מכאן שהתורה הרחיקה את האדם מן העבירה עוד צעד. כל שער, לא אמרו לאמא שלך, אל תתקרב אליה, ששם את חס ושלום תעשה את העבירה. לא, גם לאחותך, גם לקלתך, לא אמרו את כל זה. אבל באישה נידה, לא תקרב לגלות ערוותה. והעונש, בן אדם שנוגע, מקיים יחסים עם אשתו, והיא לא הייתה במקווה, העונש הוא והיא נחרטים מעולם הנצח. הקדוש ברוך הוא קוראת אותם לנצח נצחים. אין עונש יותר גדול מזה בהיסטוריה, בעולם, בכל העולמות. אין עבירה יותר חמורה, זה מהעבירות הכי חמורות בתורה, רצח, חילול שבת, נידה, זה הכל פחות או יותר באותו רמה. שומעים? שומעים? זה עבירה כל כך חמורה, שעדיף לאדם כל החיים שלו לגעת באישה, מאשר פעם אחת לגעת בה בזמן שהיא נידה. בניו יורק היה איזה זקן רוסי אחד. הוא הגיע מרוסיה לברייטון ביץ'. ברייטון ביץ' זה איפה שגרים כל הרוסים, ליד הים, בברוקלין. אז הוא היה זקן הזה, הוא יושב בפינה, בקושי מדבר, כמה שנים היה בבית הכנסת ונפטר. ובקושי דיברו איתו, כי הוא היה שקט כזה, יושב בפינה. עכשיו אשתו אמרה לרב, בעלי נפטר, יבוא החברת קדישה לקחת אותו ללוויה, צריכים מניין. אתה יכול לארגן מניין? הרב אמר, אני אנסה, את יודעת, זה ברגע האחרון, אנשים בעבודה. נראה, אני אבוא, אני אגיד להוא, לזה, לבן שלי, טוב. ארגנו מה שארגנו, 7 אנשים. לא היה מניין. באים ללוויה, אז הרב דיבר קצת, הוא לא בקושי מכיר אותו, מה, שבת שלום, שבת שלום, זהו. הרב אמר, הוא היה אצלנו בתפילה, תמיד בזמן, ישב בפינה, לא הפריע, לא דיבר, טוב. אמר לי אשתו, תראי, אין מי שיגיד עליו הספד, את היחידה שמכירה אותו. תגיד הספד, למרות שזה לא נהוג שאישה תדבר בפני גברים, יש כאן קהל קטן, תגיד הספד, על בעלך. האישה אמרה, תשמעו טוב, האישה אמרה, אתם בטח מתפלים איך זה שאין לנו ילדים. אין לנו ילדים, אני ובעלי לבד בעולם. אנחנו כשהיינו ברוסיה חיינו באיזה כפר נידח, ולא היה שם מקווה. ומהיום שהתחתנו, בעלי לא נגע בי 20 שנה. חיינו בבית ביחד 20 שנה, אוהבים אחד את השני בטירוף, ולא נגענו אחד בשני ככה, נגיעה, לחיצת יד אפילו, 20 שנה. כשבאנו כבר סוף סוף נהיה לנו כסף לבוא לאמריקה, אז כבר היה מאוחר להביא ילדים. זאת אומרת, אין לנו ילדים בגלל שבעלי לא הסכים בחיים לעבור על איסור נידה אפילו פעם אחת. אז הרב התחיל ככה לפקוט, אמר עכשיו אני מבין למה אין פה, אין לאף אחד זכות להשתתף בלוויה של בן אדם כזה. אני אספר לכם עוד מעשה. פעם אחת בבית משפט בתל אביב הכניסו בחור בן 19. הבחור בן 19 מואשם ברצח. הלך ברחוב, הוא ראה אישה זקנה עם שרשרת זהב, ככה עם מדליון. בא לה לקרוע את המדליון מהצוואר שלה, למשוך ולברוח. רק השרשרת הייתה עבה, לא נקראה. והוא משך אותה והיא נפלה ככה על הפנים, על הרצפה. אישה זקנה, היא מתה אחרי כמה זמן, קיבלה מכה בראש, נפטרה. בינתיים אנשים רצו אחריו, תפסו אותו ברחוב, במשטרה, איך שהודיעו שהיא נפטרה, העבירו את התיק שלו מגזל לרצח. מביאים אותו לבית משפט בתל אביב, אמא שלו, אבא שלו יושבים וזה, השופט אומר, מדינת ישראל נגד, נגיד קראו לו ראובן, ראובן כך וכך. איך שאמרו ככה, בתיק רצח של גברת כך וכך, איך שהשופט שמע, אמר את השם של האישה, אמא של הרוצח נתנה צעקה, בום, ונפלה והתעלפה. אמר, השופט אמר, מה קרה? תעירו אותה, תביאו מים. טוב, נעירים אותה, גברת, גברת, רבקה, קומי, מה קרה? אני לא מאמינה, אני לא מאמינה, ככה היא עושה. מה, מה, דברי, השופט אומר לה, מה קרה? מה זה משנה אם הוא הרג עכשיו את גברת זאת או את גברת זאת?
אז היא אמרה, אני אספר לך סיפור, כבוד השופט. לפני 20 שנה, היה ערב שבת. הייתי מכינה אוכל לשבת. בעלי עצבני, בן אדם עצבני, אמר לי, תלכי למקווה, עוד מעט שבת, תלכי, תלכי. אמרתי לו, רגע, אני כבר מסיימת, רגע, אני כבר מסיימת, רגע, אני כבר, הוא אומר לה, הסגרו את המקווה, תלכי, רגע, אני כבר מסיימת, רגע. טוב, עד שהכנתי את הכל, רצתי למקווה, הבלנית בדיוק נועלת את הדלת. אמרתי, את חייבת לתת לי להיכנס, בעלי הרוג אותי, אמרה, אני מצטערת, גם לי יש שבת לעשות, מה? אני לא יכולה. לא, אני מתחננת אליי, מה? כל אחת מתחננת, הבלנית. אני לא יכולה, גם לי יש חיים, למה לא באת בזמן? בקיצור, לא נתנה לה להיכנס. היא חזרה הביתה, בעלה, היא פחדה ממנו, אמר לה, היית במקווה? אמרה, כן. שכבו באותו לילה, היא התעברה. נולד התינוק, עברו 19 שנה, שנה של ההיריון, ועוד 19 שנה, הוא הולך ברחוב, רואה אישה זקנה, מושך לה את השרשרת, משמיים מגלגלים שיהרוג אותה. מי זו האישה? הבלנית. מעשה שהיה בארץ, מעשה, תראו מה זה טהרת משפחה. תראו כמה זה חמור. גלגלו משמיים שהיא תמות, שהיא לא נתנה לה לטבול, למרות שהיא צדקה מבחינת הזמן. יש זמנים, מה? אבל היית צריכה לעשות יוצא מן הכלל, זה לא דבר של מה בכך. היית צריכה, במיוחד שהיא התחננה, היא אומרת, בעלי חמום מוח, הוא יהרוג אותי, היא כבר הייתה צריכה לדעת שזה יגרום לעבירה של נידה. בן אדם שאומרים לו, ישכב עם אישה נידה, צריך למות ולא להסכים. זה אחד הדברים, לא עלינו, זה כמובן איסור כרת, זה לא צחוק. לכן צריך מאוד מאוד להקפיד בזה. הגמרא אומרת, אישה אחת באה לבית המדרש, ישבו כל החכמים לפני 2000 שנה, אמרה בעלי, למד תורה, נתן צדקה, התפלל, הניח תפילין, נותנת רשימה של מעשים שהוא עשה. איך מת בחצי ימיו? מת צעיר. אז הרבנים ישבו שם, אמר לה הרב, בעלך, שמרתי תארת משפחה, אומרת בטח, אמר לה, ישנתם באותו מיטה? אמרה כן, אבל לא נגענו אחד בשני. אמר לה, אשרי הקדוש ברוך הוא שלקח אותו צעיר, ככה הוא ענה לה. בגמרא, זה מופיע בגמרא. כמה זה חמור, אנשים חושבים שזה צחוק. צריך מיטות לחוד, צריך הפרדה, לא מעבירים כלים יד ליד. יש בזה דינים, זה לא צחוק. בדברים האלה הקדוש ברוך הוא לא מוותר, לא מתפשר, זה לא סתם איסור קרת. לכן, אחד הסיבות שיש את נידה זה תמיד מחדש את הקשר בחיי הנישואים. כל חודש זה כאילו הכרתם מחדש, זה כיף, לא? אדם, ההתחלה זה מאוד רומנטי, נכון? אז אם מפסיקים, מתחילים, מפסיקים, מתחילים, אף פעם לא נמאס. אלה שכל הזמן, אז נמאס להם אחרי שנה, נגמר, זה הכל מת. אבל מפסיקים, מתחילים, מפסיקים, מתחילים, חייבים להחמיר בזה מאוד מאוד, באיסור הזה של נידה. הרי אם יבואו לבן אדם או לאישה, יגידו לבן אדם, תשכב עם אמא שלך, יגיד, תיתן לי מיליארד דולר מזומן, אני לא אעשה. יגידו לאישה, תשכב עם אבא שלך, תגידי, תהרוג אותי, אני לא אסכים. אז איך הם מסכימים לעשות דבר יותר חמור? זה יותר חמור, זה לא סתם, זה עונש חמור מאוד. לכן אתם צריכות להיות מאוד מאוד זהירות. לא יודע אם יש כאן מישהי שלא הולכת למקווה, היא חייבת ללכת למקווה. זה הדבר הכי חמור שיש. לא רק זה גם. אם יש אישה שכבר הגיע זמנה, אין לה יותר מחזור חודשי. אין לה יותר. עדיין נטמעה כל החיים. היא צריכה ללכת לפחות פעם אחת אחרונה למקווה, להיטהר, ואז היא לא צריכה יותר כל החיים. תשאלו, למה הקדוש ברוך הוא עשה שבגיל 40 ל-50 מפסיק המחזור החודשי? למה? מה, אז עכשיו כבר אין להתחיל להפסיק? כי התאווה המינית מתחילה להיחלש בגילאים האלה, זהו. כשמגיעים לזה, אז במילא אדם לא רוצה יותר מדי, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אין כבר טעם לעשות הפרדה. כי במילא יש הפרדה טבעית כבר, זה לא מה שהיה פעם. אבל בשנות האש של הנעורים,
הקדוש ברוך הוא ידע שאנשים מתאבים לזה מאוד, לכן עשה הפסקה כדי שלא יימאס לבעל מאשתו ולאישה מבעלה. ככה כל פעם, נגיד, יש 5 ימים של המחזור, נגיד, ועוד 7 ימים נקיים, 12-13 יום בחודש הפסקה, 17 יום ביחד, ואחרי זה חוזר, ועוד פעם, וחוזר, וזה, וככה החיים נראים טוב. תדעו לכם דבר אחד, זה חוץ מזה שיש בזה ברכה בחיים וכו'. יש שאלות לפני שמסיימים? יש לנו עכשיו כמה דקות לשאלות. צריכים שהרב של הקהילה ילמד טהרת משפחה, או שימנה מישהו. אם יש רבנית שיודעת ללמד טוב, אז אדרבה. יש רבניות, אז קחו רבנית שתעשה לכם שיעור כל יומיים שלוש ותלמד את כל הדינים של הנידה. אני כרגע מדבר על אני מדבר כרגע על החיוב ללכת, כי שמעתי שיש כאלה שבכלל לא הולכות למקווה פה, בכלל, אפילו כאלה ששומרות שבת. אני חייב שאנשים יבינו שזה דבר נוראי, זה לא עכשיו איזו עבירה קטנה, חייבים להבין את זה. טוב, יש שאלות? כולם בהלם, ברוך השם. זהו, אין שאלות? כשיש כאלה שלא הולכות, אם מתחילים, אז יש תיקון? כן. כל מה שאמרתי, מי שעכשיו תעשה על זה תשובה, נגיד אחת פה לא הולכת למקווה, זה לא מאוחר, את עדיין חיה, מי שחי עוד יכול לתקן. אז זה מה שאת צריכה לעשות. דבר ראשון, לקבל על עצמך מרגע זה והלאה, לשמור טהרת משפחה 100%. ללמוד את כל הדינים. דבר שלישי, להתחרט על מה שעשית. כל מה שעשית עד היום, איסורי כרת, שזה איסורים קשים מאוד. צריכים לדעת, איסורי כרת שבן אדם עושה, לא מספיק תשובה. חייבים לקבל עליהם איסורים וסבל. תתכוננו לסבל, לא יעזור שום דבר. תקופה של סבל, מכות, מכות מהקדוש ברוך הוא, אבל לפחות ימחל לכם שלא תענשו על זה בעולם הבא, ששם זה פי אלף יותר גרוע. העונשים הרבה יותר גרועים בעולם הבא. עדיף לקבל איסורים פה. עכשיו, אם אתם למשל תקראו הרבה תהילים, או תשתתפו בחסד, תעשו הרבה דברים למען עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא יוריד את המאמץ שאתם עושים, יוריד לכם את זה מהסבל של יום יום, של החיים. הבנתם? לפחות יצא לכם מצווה מהסבל הזה, כן? מהמאמץ. אז אין מה לעשות. כל מקום שכתוב ונחרטה הנפש ההיא, ובן אדם עושה את העבירה הזאת, ביום שהוא מפסיק מהעבירה, הוא צריך א', להפסיק מהעבירה, ב', להתחרט, להתבייש, כל יום לעשות וידוי, חטאנו, עווינו, פשענו, כשמתפללים, לעולם לא לחזור על החטא, יום כיפור מגיע, לעשות ביום כיפור, לפקוט הרבה על הדבר הזה, ולקבל איסורים. כמה שעשה יותר פעמים, יותר איסורים צריך. לכן אין טעם להמשיך. כי אם אתה אומר, טוב, אני אמשיך עוד שנה, ובעוד שנה אני אתחיל. לא, לא, לא. בעוד שנה יהיה לך הרבה יותר איסורים. אז למה להמשיך? צריך להפסיק מיד עכשיו. ותשובה היא עוזרת. בן אדם שעשה תשובה, התשובה עוזרת. על צניעות קשה לעשות תשובה, זה נכון, כי זה לא רק את, זה כל מי שיחטט, איפה תמצאי את כל הגברים שיסתכלו עלייך, איפה תבקשי מהם מכילה. אבל אם השם רואה שבאמת הפסקת להתלבש לא צנוע, את מחמירה מאוד, הפסקת עם החציות הקצרות, הצמודות, העקבים המטופשים האלו, הפסקת עם כל זה, אין יותר דברים צמודים, כל הזמן דואגת שלא יישאר מילימטר, שהכל יהיה ככה צמוד כדי לגרות את היצר הרע. אלה ששמות פאה, קודם כל ודאי שעדיף כיסוי ראש מלא, בכלל בלי פאה, זה ודאי, זה אין ספק. מי שכבר היא חלשה, או שבעלה לא נותן, או לא יודע מה, והיא שמה פאה, צריך שהפאה תהיה צנועה, לא ארוכה. כמו שאשכנזים שמתירים, מתירים פאות קצרות, לא פאות גרנדיוזיות. ועדיף על הפאה הזאת גם לשים איזה כובע. שיצא טיפה שערות, אז לפחות חצי נחמה. אני אומר לכם מלכתחילה, יש פוסקים שאומרים שפאה זה לא טוב בכלל.
ובכלל לא צנוע. זה ודאי שהפאות הלא צנועות, זה אין על זה שאלה. אבל יש פוסקים שאוסרים לגמרי, לגמרי, אומרים אין שום היתר לשים פאה. אני אומר, ודאי שעדיף בלי פאה בכלל. אבל אם אישה לא תשים בכלל כיסוי ראש, זה יותר גרוע. עדיף שכבר תשים פאה קצרה, ואם היא תסכים לשים כובע, נו, ברוך השם. אבל הצניעות, צריכים הרבה לפקוט על זה. צריכים לבקש מהשם מחילה, ולהגיד, כל אלה שחטאו בגללי, אני מבקש את סליחה, לא ידעתי, תראה, אני הפסקתי, אני לא חוזרת על זה יותר. חס וחלילה שלא יהיה פה לאף אישה, חברים, גברים בפייסבוק, ידידים, שטויות, אני מקווה שזה ברור, זה לא צריך להגיד לכם, כן? עדיף בכלל שלא יהיה פייסבוק, אבל אם כבר יש לך פייסבוק ואתה נכנס רק לרבנים, לדברי תורה, בסדר, זה טוב. לפחות אתה לומד, קורא תורה, זה כמו לקרוא ספר. אבל חייבים לדעת את הקווים האדומים, כי אתה בא לעשות עבירה, בסופו של דבר אתה נכשל וכבר בתים נשברים בגלל הדברים האלה. אני אומר לכם, ואישה צריכה להיות זמינה לבעלה, להתאמץ, גם אם הוא פגע בך, גם אם הוא דוחה אותך כרגע בגלל איזה משהו שהוא אמר או כל מיני זה, עדיין את צריכה להתאמץ מאוד, כי אם את לא תתאמצי, סופו של דבר הוא יעשה עבירות, ואת לא תמיד תדעי שהוא יעשה עבירות. כשהוא יעשה את העבירות, יאשימו גם אותך בזה. יגידו, את רואה, אם היית מתאמצת בשביל בעלך, אז לא היה קורה שבעלך עושה עבירות במקומות אחרים, השם ירחם, כן? טוב, יש עוד שאלות לפני שמסיימים? הזדמנות אחרונה, זהו. שאני נטס לארץ מחר מפה. לא, אתה רק דיברת מה אישה צריך לעשות. עכשיו אני הולך לגברים. לא, עכשיו אני הולך... עכשיו אני עובר לצד של הגברים. מה זה? שוק הכרמל. נו. כן. יש כאן שאלה. בנות, עוד 5 דקות תישארו פה עד מחר לדבר. 5 דקות שקט. בזמן האחרון שיש חתונות, ויש זוג עם חדשים שהולכים לחתונה, לא רק נשים לומדות, גם הגברים. נכון. ללמוד דעת משפחה. בדיוק. ואישה לא צריכה להיות לבד, כאילו הוא לא שמע פעם בתיים. צריך גם גברים שיעזרו לנשים. ולא יסנדנד בבית. בדיוק. עכשיו אני הולך לצד של הגברים. נטפל בגברים. כן. לא, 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 באותו חדר, רק בשני מיטות. כן, כן. טוב, בדרך כלל, את יודעת לאיזה גבר זה קשה? גבר שלא שומר על העיניים. גבר ששומר על העיניים זה לא קשה לו, יכול להחזיק מעמד שבוע וחצי בלי אשתו. אבל לאחד שאורחה היא חיים שהם לא צנועים ומסתכל בדברים לא צנועים, ואז מתחילים הבעיות. על זה צריכים לדבר. טוב, עוד שאלות כאן שנוגע למה שדיברנו. יש כאן מישהי שלא מסכימה עם משהו שאמרנו? כולם מסכימות? אין אף תלונה? פעם ראשונה ב-20 שנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.